tourists turn slight left, then take next right. Okay, we'll have to look for parking over here. מטר שלום, הנה פארקינג, אה? לא, לא, צצצה, מה זה שמה? הנה, כניסה. כנס, כנס. איפה נכנס? לכאן, לכאן. Take next ride. אבל פה כותל או לא? כן. שים, שים. תעשה את השום, לך תקנה.